אהלן, אז שמי סגי ואני מחברת animated.com וכיף לי שאתם פה, שמח להיות פה. המסך הוא מסך ריק, כי אני הולך לגלות לכם סוד שלא בטוח שאתם יודעים. כולם פה מתעסקים בדיגיטל, באי-קומרס, אבל איך עושים את זה באמת נכון? סוד שהחברות הגדולות ביותר יודעות, אני אחשוף לכם. והסוד של הלקוחות הכי גדולים שעובדים איתנו, בין השאר כל אלה שאתם רואים פה, אני אספר לכם אותו במשך 15 דקות הקרובות, ויש סיכוי שזה ישנה לכם את כל אסטרטגיית המכירות שלכם, ויש סיכוי טוב מאוד שזה גם יכפיל לכם את כל המחזורים, ואני לא צוחק. כי כל הלקוחות האלה ורבים אחרים כבר יודעים אותו. אז אני לא חדש לכם, אבל אנשים אוהבים וידאו, מאוד. אנשים מאוד אוהבים וידאו. כשאני אומר אנשים, כל אחד בעולם הזה צורך כמות סרטונים מאוד גדולה, הרבה יותר מתמונות. זה בטוח. יותר מזה, כמה מיליארדים של אנשים ביום לוחצים על המשולש הזה של הפליי. זה אחת הצורות הכי אהובות על בן אנוש, משולש פליי. כשהוא יקבל אס-אמס או וואטסאפ או אימייל עם כפתור פליי, הוא יסתקרן מה מסתתר מאחורי הסיפור הזה של הוידאו והוא ילחץ עליו. ומיליארדי אנשים לוחצים את הפעולה הזאת כל יום. עכשיו, שאלה שנשאלת, אם כולנו אוהבים כל כך וידאו, למה לזלזל אנחנו משתמשים בתמונות? זה לא הגיוני. זו תמונה. תמונות בתוך אתרי הסחר שלנו, תמונות של המוצרים שלנו, תמונות באינסטגרם, תמונות בפייסבוק, תמונות. זה פרדוקס שלא הגיוני. הרי אנחנו אוהבים וידאו, הלקוחות שלנו אוהבים וידאו, אבל עדיין, משום המפרסמים, יושבים כמו דינוזאורים ומפרסמים תמונות, מה שלא אפקטיבי בשום מדד. לא בוואטסאפ ולא באף מערכת אחרת, תמונות יתנו לכם תוצאות עלובות. כל A-B טסטינג שתעשו תמונה מול וידאו, וידאו תמיד ינצח. ינצח ב-10% או ב-1000%, אבל הוא תמיד ינצח. עכשיו, זה לא אני אומר, בואו תקשיב מה יש לפייסבוק לומר, ואנחנו עובדים עם פייסבוק ישראל. הופה, נחזור אחורה. שנייה. We wanted to do this project because we're seeing this huge rise in online video viewing, and we really wanted to understand why the shift to online video is occurring. Attention is definitely getting shorter, and the majority of people prefer short-form video content to longer-form content. So an image that moves ever so slightly can capture people's attention for twice as long than the comparable static. If you Facebook, video tell you by 5 יותר תוצאות. על תמונה, פי חמש יותר תוצאות, אולי אפילו פי חמש יותר מכירות, פי חמש יותר CTR יותר טוב, פי חמש יותר קליקים יותר זולים. ומה שאמרה בסוף, אפילו אם התמונה תזוז טיפ-טיפה, לפי פייסבוק זה פי שתיים. אז למה אנחנו עושים תמונות? בואו נראה איך זה עובד, זה הטלפון שלכם. ואנחנו גוללים עליו כל היום, ואנחנו רואים תמונות. לפי פייסבוק אנחנו גוללים בקצב של 0.25 שניות, זה פחות משנייה, ואנחנו יודעים לקרוא טקסט שיווקי בקצב הזה היום, המוח שלנו מתוכנן לזה, ילדים קוראים אפילו יותר מהר. ככה אנחנו צורכים את המידע השיווקי שלנו. נראה לכם שתמונה תעצור אותי? אבל אם התמונה הזאת תזוז, אני אעצור עליה. כי וידאו זז, לוידאו יש חיים, לתמונה אין. תמונה זה דינוזאור שאמור להיכחד מן העולם הזה, כי תמונה היא משעממת מאוד, מאוד, אבל וידאו מאוד יקר. אם פה הייתי אומר לכל מי שפה, אני מבטל לכם את העלויות של הוידאו, מי פה היה בוחר לפרסם את המוצרים שלו בוידאו? אם כסף זה לא היה
אישיו בכלל. כל מי שעשה A-B טסטינג, תמונה מול וידאו, הסביע כרגע, הרים והסביע. הבעיה בוידאו שמאוד מאוד יקר, לוקח בין שבוע לחודש להפיק סרטון, וזה מגיע לעשרות אלפים. בינתיים, עד לפני ששמעתם את ההרצאה הזאת. אנחנו מתיימרים להגיד שאנחנו המצאנו מחדש את הוידאו. לפני כמה ימים ראיתי את ההרצאה של סטיב ג'ובס כשהוא השיק את הטלפון הראשון, את האייפון, והוא אמר, We reinventing phone. לפני זה היה טלפון מגעיל, טלפון חוגה, טלפון המקשים. הוא הביא טלפון חדש לשוק. גדול, נוח, בלי מקשים, שיש לו את כל המערכות בפנים. אני טוען שאנחנו המצאנו מחדש את הוידאו. בואו תכירו. את אנימטד. זה וידאו, אותו משולש שאתם אוהבים, רק בתנועה. מה שפייסבוק מאוד אוהב, לדוגמה. We've always looked for a solution to וזה מה שחברת הפרסום הכי גדולה בישראל אומרת עליהם. Colors, it's the movement, it's the sound. We work with animated. In our advertising agency, we work with the biggest brands around. Those big brands want video ads. I think there's a kind of magic when it comes to making a still image into animated video. Get such a professional result instead of the poor GIFs that we used to make. Till now, it took too long and it cost too much. Okay. We have made with animated hundreds of animations. It will get better of video production that you want to get. Animate your ads. אז מה זה בעצם? אופה. אוקיי. לכולכם יש תמונות. מה יקרה אם תפכו את התמונות האלה לסרטונים? תסתכלו. אני פשוט לוקח תמונה ומעלה אותה. זאת דוגמה לפרסומת של בזה בינלאומי שאתם כולם מכירים. ואתם בטח יכולים לנחש כמה עולה להפיק איזה סרט בחוץ עם חברה שעושה את הפרסומות האלה. וזה אלפי או עשרות אלפי דולרים. וזה למה רק חברות ענק יכולות לממן לעצמם לעשות פרסומות מקצועיות. אבל לכולכם יש תמונות שהשקעתם בהן צילום, השקעתם בהן עיצוב, זה הקריאייטיב והתמונה שאתם הולכים לעלות איתי ובלעדיי, אתם הולכים לעלות אותה כי אין לכם שום אלטרנטיבה עד עכשיו. אני אומר, בואו תעלו את התמונה הזאת, תשלחו אותם, את התמונה הזאת אלינו. ותוך ממש כמעט מספר רגעים, אנחנו נהפוך את זה לסרט MP4. ולכן אני טוען שאנחנו נמצאים את הוידאו מחדש. מה שזה אומר, אתם כבר אוהבים את התמונה שלכם, אני פשוט הופך אותו לסרט. שמביא לכם הרבה יותר תוצאות בדיגיטל. זאת אומרת שאתם הולכים מאוד מאוד לאהוב את הסרט הזה. אז אני חושב שיש פה מהפכה בתחום יצירת סרטוני וידאו. למה? כי המחיר הוא באזור $100 לסרטון של 6 שניות, שזה מה שצריך ביוטיוב, אינסטגרם, פייסבוק, ולא אלפי דולרים. זאת אומרת שאם אתם ריסלר ואתם משרד פרסום, אתם יכולים לשווק את זה ללקוחות הקצה במחיר הרבה יותר גבוה. זה מוכן תוך 48 שעות ולא חודש ולא... תמיד זה מוכן באותו יום ואנחנו נתחייב תוך 20 שעות. זה מביא תוצאות פרפורמנס מדהימות בדיגיטל, שעוד מעט אני אציג לכם אותן. הרבה יותר מכל תמונה שאתם יכולים לדמיין. אין פה אפילו תחרות. ובנוסף לכל זה, אני גם בטוח שאתם רוצים, כי אני נותן לכם אין ספור תיקוני אנימציה לחשבוננו. זאת אומרת, אין מצב שיש לי לקוח אחד לא מרוצה ויש לי מאות לקוחות רק בארץ. אנחנו עושים בארץ אלפי סרטים בשיטה הזאת. בואו תראו מה הלקוחות חושבים עלינו. הנה קייס סטאדי שמישהי פה עשתה לחברה שלה, שיושבת בעולם אני חושב. חברת קוקו, היא שלחה לנו תמונה של סמלה, זה אי-קומרס שמוכר בגדים. ולפי פייסבוק, מספיק שתזיזו קצת את התמונה הזאת, התוצאות היו מדהימות.
אז אמרנו, בוא נזיז אותה קצת, כדי שזה יהיה אלגנטי. מבחינתי אני יכול לגרום לאישה הזאת לרקוד, כן, ולחייך ואפילו להתפשט אם אני רוצה, אני יכול לעשות הכל. אבל עדיין צריך למכור את הבגד, אז בוא נזיז את הבגד. Imaged, animated. רואים, בגד זז טיפה? מאוד מאוד עדין, כן? זה מה שהלקוח דרש, תנועה מאוד עדינה בשמלה. התוצאות של הדבר הזה היו מטורפות. זה Ad Manager. שורה ראשונה אתם רואים Image Ad, שורה שנייה Animated. CTR גדל פי שלוש. למי פה היה פה אי פעם CTR של 10%? לי יש קמפיינים של 30% CTR. Relevance score עלה ל-9. רוב הקמפיינים שאני מכיר זה 9-10, כשזה תמונה שזזה. Cost per result, חצי עלות תקציב. אז בואו ניתן איזשהו case study. נגיד יש לי $10,000 לשים בפייסבוק. ורואים 10,000 איש את המודעה שלי. אז אני אשלם $5,000, אבל יראו את המודעה שלי 20,000 איש. לא טוב במתמטיקה, אבל זה משהו שמדהים. מה חושב המפרסם הכי גדול בישראל שמסתובב פה? סופר פארם. אין ספק שסרטון וידאו אפקטיבי פי כמה מתנועות פסיביות, בוודאי כאשר יש חברה כמו אנימטד שנותנת פתרון פרקטי ונגיש כל כך ליצירת סרטוני אנימציה מתמונות. עופר לוי, סמנכ"ל שיווק של סופר פארם, המפרסם הכי גדול בישראל. כשאנחנו לוקחים את כל התמונות של המוצרים שלהם, הופכים לסרטים. הם קיבלו החלטה אסטרטגית להפסיק לפרסם תמונות, כי סרטים הביאו להם פי שתיים יותר ריץ', שזה מה שמעניין סופר פארם, שתראו אותם. מה חושב, בהמשך לסרטון שראיתם, משרד הפרסום הכי גדול בישראל? עבודה עם אנימטד יעילה, מהירה ומאוד מקצועית, בניגוד לספקים אחרים בשוק, לאנימטד יכולות מקצועיות וגם שירותיות מצוינות. מאוד שמח על ההיכרות עם אנימטד ומצפה לעוד פרויקטים נוספים יחד. עשינו עם מכן מאות סרטים. טוב, אני עשיתי לכם הרבה מאוד מתח, בואו תראו קצת דוגמאות איך זה עובד בפועל. כל מה שאתם תראו פה זה תמונות סטטיות מתות. במקור. תמונה, סרט. תמונה, סרט. ולא הפוך. קאבר לפייסבוק. תמונה סטטית. סרט. תמונה של כלב. כלב חי. תמונה רגילה. פרסומת. יש לנו דוגמאות על כל תעשייה שרק תרצו, כי אנחנו עושים אלפי סרטים, וכל מה שאתם רואים פה, בלעדינו היה מתפרסם כתמונה סטטית. היופי שבדבר, אנחנו לא אחראים פה לעיצובים, הם לא שלנו. העיצובים והקריאיטיב הוא של הלקוח. אנחנו אחראים על האנימציה. Marketers to have some fun and experiment with all of the new ad formats that are out there. Movement, immersion, find out what really works best for your brand and campaign. Now is a great moment to be a visual marketer. זה מה שחושב פייסבוק. בסלייד האחרון, בגלל שאנחנו מאוד רוצים לחנך שוק שתפסיקו לפרסם תמונות ולהכניס אתכם לעולם הזה, כל מי שיקבע אותנו בפגישה, יש לנו שם דוכן של אנימטד,
לקבל סרטון בחינם, מה שיהיה לכם בחוץ אלפי שקלים, אני אתן לכם לכולכם בחינם, כי אני רוצה שתהיו לקוחות שלנו לטווח מאוד מאוד ארוך, ושתפסיקו לפרסם תמונות ותקבלו תוצאות הרבה יותר טובות בתוך האתרים שלכם ובדיגיטל. תודה רבה. תודה רבה, שגיא.